אנחנו מתחילים בסייעתא דשמיא, ספר שמואל, פרק כ"א. בפרק הזה נראה שדוד הולך לדרכו, הוא מגיע לעיר נוב, ושם היה הכהן הגדול אחימלך. אחימלך לא יודע שדוד לא מסתדר עם שאול, ולכן הוא מקבל אותו בכבוד גדול, נותן לדוד צידה לדרך, וגם הוא נותן לו את חרב גוליית. דוד אחר כך בורח לגת, ועבדי אקיש, אחיש מלך גת, אומרים לאחיש שהבא למקומם הוא דוד, שבזמנו הוא נלחם עם גוליית, והוא שר הצבא המפורסם של שאול המלך, והוא כמעט מלך בעצמו, וכדאי לאחיש לתפוס אותו. אחיש באמת רוצה להורגו, ודוד עושה את עצמו כמו שהוא משוגע. אחיש פותרו מלפניו, באומרו, החסר משוגעים אנוכי. נראה את הפסוקים בפנים. ויקום דוד וילך, ויהונתן בא העיר. דוד הלך לדרכו, ויהונתן חזר לעירו, חזר לעיר המלוכה, ששם התגורר שאול ויהונתן. ויבוא דוד נובה לעיר נוב אל אחימלך הכהן, ויחרד אחימלך לקראת דוד ויאמר לו, מדוע אתה לבדך ואיש אין איתך? בדרך כלל דוד, שהיה גם חתן של המלך וגם שר הצבא, בדרך כלל הגיעו איתו מלווים. אז שואל אחימלך, מה קרה שאתה מגיע לבד? ויאמר דוד לאחימלך הכהן, המלך ציווני דבר, המלך ציווה אותי דבר סודי, ויאמר אליי איש על ידה מאומה את הדבר אשר אני שולחך ואשר ציוויתיך. המלך ציווה עליי דבר סודי, והוא רוצה שאף אחד לא ידע מזה. ואת הנערים שליוו אותי באמת, יודעתי, התרחתים אל מקום פלוני אלמוני. אמרתי להם ללכת למקום מסוים, ואני לא מגלה לאן התרחתי אותם ללכת, כיוון שהמקום הזה הוא מקום סודי, ולכן הגעתי לבד. וכעת מבקש דוד מאחימלך צעידה לדרך. ואתה, מה יש תחת ידך? חמישה לחם? תנה בידי. אם יש לך חמישה כיכרות לחם, תיתן לי צעידה לדרך. או הנמצא. אם יש לך פחות, תיתן פחות. ויען הכהן לדוד, ויאמר, אין לחם חול אל תחת ידי. אין לי לחם רגיל, לחם של חולין. כי אם לחם קודש, רק לחם הפנים, יש, אם נשמעו הנערים, אך מאישה. והיינו, אומר אחימלך, שאני יכול לתת לך את אותם לחם הפנים, רק אם הנערים שאיתך נשמרו מטומאת קרי. למרות שלחם הפנים אסור לזרים, מכל מקום זה הסכים אחימלך לתת ולעבור על האיסור הזה מחמת הרעבון של דוד ונעריו. אבל הוא מכל מקום, הוא רצה שלכל הפחות הם יהיו טהורים. דוד המלך אומר לו שכולנו טהורים. ויען דוד את הכהן ויאמר לו, כי אם אישה אצורה לנו כתמול שלשום בצאתי. כלומר, אין לנו אישה מאז צאתנו מהעיר, מאז צאתנו לדרך. ויהיו כלי הנערים קודש, ולכן גם הנערים הם קדושים, וגם הכלים שלהם, היינו הבגדים שלהם, גם הם קדושים ולא נטמאו. מוסיף דוד ואומר, והוא דרך חול. אומר דוד, הרי מדובר פה בלחם הפנים שכבר הוסרו מהשולחן, הוסרו משולחן הקודש, וממילא הם קרובים להיות חולין, כשכבר אין בהם דין מעילה. מוסיף דוד ואומר, ואף כי היום יקדש בכלי. אומר דוד, אנחנו מדברים על הלחם שכבר הוסר מהשולחן, אבל גם אם היה הלחם על השולחן ממש, גם היית צריך לתת לי את אותו הלחם. למה? שאחז אותנו הבולמוס מחמת הרעב, ומי שאוחז אותו בולמוס מותר לאכול גם דברים שאסור לאכול. ממילא לחם הפנים שהוסר מהשולחן, ודאי שאתה צריך לתת לנו. רק אפילו אם היה לחם על השולחן, גם כן היית צריך לתת לנו. ויתן לו הכהן קודש, נתן לו אחימלך באמת את לחם הפנים שהוסר מהשולחן, כי לא היה שם לחם, כי אם לחם הפנים.
היה תחת ידו של אחימלך רק אותם לחם הפנים שהוסרו מעל השולחן, המוסרים מלפני אדוינוי, היינו אותו לחם הפנים שהורד מהשולחן, לשום לחם חום ביום הילקחו, היינו שהורידו את לחם הפנים בשביל לשים עליו לחם חדש, לחם חם, בשביל השבוע הקרוב. אומר הפסוק, באותו המעמד שדוד דיבר עם אחימלך, ואחימלך נתן לדוד את הצעידה לדרך, ושם איש מעבדי שאול, ביום ההוא נעצר לפני אדוינוי, ושמו דואג האדומי. באותו המעמד היה איש אחד מעבדי שאול שנעצר, היינו שעצר את עצמו לפני אוהל מועד בכדי לעסוק בתורה, ושמו של אותו אחד דואג האדומי. אביר הרועים אשר לשאול, הוא היה אב בית דין של שאול המלך. ויאמר דוד לאחימלך, ואין יש פה תחת ידך חנית או חרב? האם יש לך פה תחת ידך חנית או חרב? כי גם חרבי וגם כלי, היינו כלי מלחמתי, לא לקחתי בידי. למה? כי היה דבר המלך נחוץ. מה שהמלך אמר לי לעשות, היה מאוד מאוד דחוף לעשות אותו. ממילא לא הספקתי לקחת אפילו את החרב שלי וכלי מלחמתי. ויאמר הכהן, אמר לו אחימלך, חרב גוליית הפלישתי אשר הקיטע בעמק האלה, הנה היא לוטה כרוכה בסמלה, אחרי האפוד. אם אותה תיקח לך, כך, כי אין אחרת זולתה בזה. אין כאן חרב חוץ מאותה חרב גוליית שלקחת מגוליית מתי שנלחמת איתו. ויאמר דוד, אין כמוה, תננה לי, החרב הזאת מצוינת, תיתן אותה לי. ויקום דוד ויברח ביום ההוא מפני שאול. אחרי כל הדברים האלה, דוד ברח מהעיר נוב, ויבוא אל אחיש מלך גת. הוא הגיע אל אחיש מלך גת, ואז אומרים עבדי אחיש לאחיש, תדע לך, יש לך פה עכשיו מישהו שכדאי לך מאוד להרוג אותו. ויאמרו עבדי אחיש אליו, הלא זה דוד מלך הארץ. היינו, הוא לא היה ממש מלך באותו זמן, אבל הוא נחשב כמו מלך, וכדאי לך לקחת אותו בשבי או להרוג אותו. הלא לזה יענו במחולות למור, היכה שאול באלפיו ודוד ברביבותיו. זה האיש, שר הצבא של שאול, שמשבחים אותו האנשים עוד יותר מאשר משבחים את שאול, ואומרים, היכה שאול באלפיו ודוד היכה רבבות, היינו עשרות אלפים. ויישם דוד את הדברים האלה בלבבו. דוד שם את ליבו היטב לדברים האלו, ויירא מאוד מפני אחיש מלך גת, ופחד מאוד מה יעשה לו אחיש אחרי שהוא ישמע את הדברים האלה, שדוד הוא זה שהגיע אליו, וביכולתו בקלות להרוג אותו, לקחת אותו בשבי. דוד מחליט לעשות את עצמו כמו משוגע, ועל ידי זה יבין אחיש אחד מהשתיים, או שעבדיו טועים ולא מדובר פה בדוד, או שהוא יחשוב שלמרות שמדובר פה בדוד, מכל מקום הוא יחשוב שדוד השתגע, וממילא כיוון שכך אין לו שום טעם לקחת אותו בשבי. וישנו את טעמו בעיניהם. דוד התחיל לומר לפני עבדי אחיש ולפני אחיש דברים משונים, ויתהולל בידם, היינו נשתתה לפניהם, ויתב על דלתות השער, הוא כתב דברים על הדלתות, ויורד רירו אל זקנו, כדרך המשוגעים, הוא הוריד ריר על הזקן שלו. שאחיש רואה את הדברים האלה, ויאמר אחיש אל עבדיו, הנה תראו איש משתגע, למה תביאו אותו אליי? מה אתם רואים שהוא אדם שהוא לא נורמלי, מה אתם מביאים אותו אליי? חסר משוגעים אני? חזל אומרים שלאחיש, אשתו והבת שלו היו משוגעות. אז ממילא אומר אחיש, חסר משוגעים אני, כי הבאתם את זה להשתגע עליי, הזה יבוא אל ביתי, מה אתם רוצים? או שהאדם הזה הוא לא דוד, ואתם טועים בזיהוי שלו, וגם אם נרצה לומר שזה דוד, הנה אתם רואים שהוא השתגע ואין לנו מה לעשות איתו, וממילא כיוון שכך, אחיש לא לקח את דוד בשבי, עד כאן פרק כ"א. מה ראינו בפרק כ"א? ראינו בפרק כ"א שדוד הולך לדרכו ומגיע לאחימלך
בעיר נוב. אחימלך לא יודע שדוד לא מסתדר עם שאול, וממילא הוא מקבל אותו בכבוד גדול, ונותן לו גם צידה לדרך, וגם נותן לו את חרב גוליית הפלישתי. אחר כך דוד בורח לגת, עבדי אחיש, מלך גת, אומרים לאחיש, כדאי לך לתפוס את דוד. זהו דוד, שהנשים משבחות אותו יותר מאשר את שאול, ואומרים, דוד היכר רבבות, לעומת שאול שהיכר רק אלפים. דוד עושה את עצמו כמו משוגע, וממילא אחיש לא עושה לו מאומה, עד כאן פרק א'.